קורה אחרי הרבה זמן שלא סרטון שני ביום אני עושה. אז היום נעשה לוט רק מצ'פטר אחד, אז בחרתי כאן כבר את הלוט. יש לי את הנשק הזה, שכחתי איך קוראים לו, 2 פאמפים ו2 ריבולברים. אוקיי, יואו, כבר אני נותן לי מפאמפ ופאמפ, יואו, לא יודע אם זה אני הרגתי אחד, לא יודע כי יש שם עוד בן אדם, ואני יורה עם הפאמפ, לא משנה, אני לא יודע מה אני יורה כבר. יואו, אז יש שם רכב, אוקיי? אז זה יהיה סרטון יותר קצר, כי אין לי זמן לעשות הרבה סרטונים. אז עד שאין עוד קיל אחד, אז הסרטון לא נגמר. בוא נראה כמה זמן זה ייקח. אז בוא נראה, כן, ואז הסרטון נגמר.